שמן צינננו, תדעו לכם, זה כאב גדול. זה כאב גדול שאנשים מסכנים לא מבינים כלום. גנבו אותם מנחלת אבותם. אבל תראו לאן זה מגיע, שאדם מגיע למצב שהוא לא רוצה. צד אחד אומר לך, אני לא מאמין בשם. צד שני אומר, אני כועס עליו. אתה לא מאמין בו, אז על מי אתה כועס בדיוק? לא הבנתי. כאילו, זה מצב פרדוקסלי שאי אפשר להבין אותו. אז זה נורא והיום. זאת אומרת, רבותיי, תראו איך זה גורר אחד את השני. בהתחלה, זה הוא לא רוצה לעמול בתורה. ואחר כך הוא מואס באחרים העושים. ואחר כך הוא נגעל. מה זה נגעל? הוא רואה את החכמים, הוא נגעל. ואחר כך, ואת משפטה, ואת כל מצוותיי, מה כתוב? ואת מחוקותיי, את מצוותיי, ואת משפטיי, תיגן נפשבכם לבלתי עשות. מה זה בלתי עשות? כל מצוותיי, שכופר לבלתי עשות שמונה אחרים לעשות. את כל מצוותיי כופר שלא ציוויתים. אתם יודעים מה אומר? יותר מזה. עזוב אותך, זה המצאה של הדתיים. השם לא ציווה דברים כאלה. זה המצאה של הרבנים. זה לא כתוב בתורה. את כל המצוות, רבותיי, כל המצוות. להפרכם בריתי כופר בעיקר. תראו לאן זה מגיע. כופר בעיקר. בהתחלה הוא אומר, השם לא ציווה, יש השם. אחרי זה כבר כופר בעיקר, זה השלב הבא. שימו לב איך לאט לאט, טק, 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 מקצץ, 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 שיטת הסלמי. הרי שבע עבירות. הראשונה גוררת השנייה. שמעת מה רש"י כותב? לא בא, יש לו את זה ואחרי זה יש לו את זה. הראשונה גוררת שנייה, שנייה גוררת שלישית, שלישית רביעית, רביעית חמישית, חמישית שישית, שישית שביעית. אין סתם, שלא אף אחד לא יבלבל לך את המוח שפתאום נכנסה ברוח כפירה. הלו, זה התחיל מנקודה, זה פתח בקד וסיים בחבית. זה התחיל מנקודה והסתיים בבומבה. שאף אחד לא יספר לכם שטויות. דעו לכם, רבותיי, דברים כאלה מקרסמים בלב של האדם, הם מתחילים מ... איך כתוב שמה? יצר הרע דומה כמו חוט של בוכייה. הוא מתחיל כמו חוט של קורי עכביש, אבל זה נגמר כעבותות העגלה חטאה. זה עוד חוט ועוד חוט עד שזה נהיה חבל אחד, אבל איך תתנתק מזה? זה נורא והיום. זה נורא והיום. שמום רשי אומר, וכן עד השביעית, ואלו הן, שמום רשי סופר אותם, לא למד ולא עשה. מואס באחרים העושים, שונא את החכמים, מונע את האחרים, כופר במצוות, כופר בעיקר.